השורה שזה כנראה מצליח. הכסף שלנו... עמית, זה עובד. בוא נראה מה אומר דודו הולצמן בבינלאומי. לילה טוב דודו. לילה טוב. כן, מה? כסף. תתמקד בכסף. לא רציתי לדבר איתך על האינסטלטור אומן, אבל... מה אינסטלטור, אחי? כן. תשמע, בקיצור, שוק ההון דווקא, אתה יודע, פותח בסערה אחרי הפקדות בארצות הברית, אבל אתה יודע, מסיים בכל עלות חלושה, למרות שמחזורי המסחר היום למה אתה מפעלה את החדשה? מיליארד שח, חלק גדול אתה מעיף לי עם האף? אידיוט! בימים האלו יש לנו מחזורי מסחר גדולים מאוד. אתה אידיוט? יואו, שרפת לי אותם, איזה מזדיין אתה, תאמין לי. איזה ילד זין. איך אבל זה ביד הזאת בכלל? כוס אמא שלך, עמית. הצפה. יואו, הכל חורים. איזה טמבל אתה, למה אתה עושה שטויות עם הסיגריה? יואו, איזה סתום אתה. יכול להיות שכנראה נראה את הרלי עד... איזה טמבל אתה, תאמין לי. כן? כן, אבל אני לא יודע איך מפסיקים את זה, אחי.